שאלות? יש לי כמה שאלות. שאלה ראשונה, אני מוצאת שאני מנסה להתמקד על משפט. אחרי ממש כמה שניות התודעה שלי נמאס לה, ואז היא משחקת משחקים, מה זה אומר? היא פתאום מתחילה לכתוב את זה. ממש כאילו, פתאום אני רואה שאני כותבת את זה. ואז אני מנסה להפסיק את זה. אז בהתחלה כשיש, בהתחלה של ריכוז, הדבר הראשון שיופיע זה התנגדות. יש לעבור דרך זה. אם נכנעים להתנגדות, היא הבינה שהיא ניצחה, היא יותר חזקה. כי החלק שמתרכז זה חלק יותר גבוה בתודעה, נכון? זה, אנחנו קראנו לזה בכתבים כמו זה הבודי או האינטלקט. האגו מתרכז על אובייקטים. וחלק יותר גבוה מתרכז, אז בעצם זו צורה של תגובתיות. אז מה בעצם? ונמאס לי או משעמם לי זה האגו בתגובה לזה. זה לא הריכוז, הריכוז לא בתגובה לעצמו. ואיך בעצם לעבור את זה, להחליף משפט, מה לעשות כשזה קורה? זה לא אמיתי, או זה לא אני. ולחזור למשפט? כן. זה לא, ואני. אוקיי. דבר שני זה כבר ששאלה ששאלתי כמה וכמה פעמים. איך מתגברים על הנושא של החיפוש? עם העיניים... רק בלראות את זה, ואולי תתחילי לדבר את זה. תידעי, הנה עוד פעם אני מחפש את השקט. זאת שמחפש את השקט, מופיעה בתוך השקט. זאת שמחפש את השקט, לא יכולה למצוא את השקט, היא נעלמת לתוך השקט. תתחילי לדבר מול ה... תתחילי לפתח עוד קול שידבר מול המחפשת. הנה, עוד פעם היא רוצה להשיג את השקט, רק אני כבר השקט. זה איכשהו התחיל לבד כבר לקרות מעצמו כשזה קורה. כשיש איזה דיבור שאומר, הנה עוד פעם יש חיפוש, עוד פעם... רק תלכי עם הדיבור הזה. להצביע לעצמך, להצביע על המחשבה על עצמך, זה אומר, הנה עכשיו המחשבה מחפשת את עצמי, רק היא מופיעה בתוך עצמי. הנה המחשבה מחפשת את עצמי, ומאיפה אני מסתכל על המחשבה הזאת. הנה עוד פעם מחפשת את עצמי, ומי רואה את זה? זה נגמר, גם כן מה אתה אומר. ושאלה אחרונה, דיבור פנימי. בעצם... זה מעבר לדיבור פנימי, זה לחזור, דיברת על זה בריטריט, אבל איכשהו זה כל פעם... בעצם... איך אתה קורא לו? מתמלל? איך קראת לו? תוכי, מתמלל. חוזר על כל... תשאלי שאלות. זה יקנה. מי מתמלל? האם זה אני? האם מי מקשיב לכל? כמו מי רואה, מי מקשיב. איפה יש יותר הזדהות? הדיבור הפנימי או מחשבות שמופיעות? אצלי בדיבור הפנימי. בדיבור הפנימי, כי איזה חוש זה? חוש השמיעה. מה יותר מופשט? חוש השמיעה, חוש הראייה. שמיעה? שמיעה.
חוש השמיעה. חוש השמיעה, זה אומר ההזדהות פשוט יותר חבריה, יותר דבוקה שם, זה הכל. מופשט יותר. אפשר לסגור את הטלפון? לגמרי, אני לסגור את זה. בסדר?